ראש? בלי ראש, כנראה שהוא ברח לכיוון הגדר. הוא ברח והם לקחו אחריו, הורידו לו את הראש. זה מה שהיה להם לעשות פה, היה לי מלא זמן לעשות. מה, מלא זמן. נכנסנו לבית, הם יושבו ואוכלו. בזמן שהם התעללו, הוציאו עין אחד לאבא. האבא כפות, האבא ואמא כפותים מאחורה. מולם שתי ילדים שיושבים. האבא עם עין אחת בחוץ. האמא שד אחד הם הורידו. הילד, ילד בן 7, הורידו לו כמה אצבעות. הילדה, הכף רגל, הורידו לה. הם פתחו שולחן באמצע והם אוכלו. אתה מבין מה זה? זה פשוט לא יאומן, לא יאומן משהו. שתי בתים אחר כך, אישה בהיריון, פתחו לה את הבטן, פשוט פתחו לה, והתינוק עדיין בפנים עם סכין. פתחו את זה, ואחרי זה יראו לה מאחורה. אפילו חיות אי אפשר להגיד עליהם. זה לא יאומן, זה לא יאומן מה שראו פה. תשמעו. פרזה. שתי ילדים. 10 ו10. ידיים מאחורה. אפילו לא ירועים, שרופים בחיים, שרפו אותם בחיים. עשו מהם פייל, עשו מהם ערימה, 2 ערימות.